להכין את הנירות לכובד שבת להבריק הרצפות לכובד שבת ללחוץ הילדים לשטוף את הכלים להשחיז את הסכין לכובד שבת בינתיים זוז נזוז מהמטבח הכל לכבוד שבת זה קורה. שים שוב. אני מוחק את זה. למה? כי היו לו השנה מלא קטעים שיצאו גרוע, אז אני מוחק את כולם. אבל אפשר לעשות מזה משהו טוב. מה אפשר לעשות מזה כבר? דבר תורה, תראה. שלום לכל מי שמפגנים לעצמם שתי דקות על פרשה באמצע יום שישי. בשבת האחרונה של חודש אלול אנחנו קוראים על התשובה. התורה מדגישה שלא משנה כמה נתרחק, גם אם יהיה נדחך בקצה השמיים, משם מקבצך השם אלוקיך ומשם יקחך. קודם כל יש לזה משמעות גיאוגרפית ממשית. גם יהודים שיגורו בסוף העולם יזכו לעלות לארץ. ברוך השם, אנחנו רואים את זה קורה. אבל מעבר לזה, במשמעות הרוחנית, לא משנה היכן האדם נמצא, יש לו דרך לחזור משם אל השם, משם יקחך. אני לא חייב לשכוח את מה שהיה. לא בטוח שאני צריך למחוק את כל מה שעשיתי השנה, להרוס את כל מה שעצרתי ולחזור 20 שנה אחורה למה שהייתי פעם. במקום שבו אני נמצא עכשיו, יש שער שיכול להוביל אותי מכאן לקדוש ברוך הוא. אם מחפש טוב, אמצא אותו. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובבבך לעשות טוב. כתיבה וחתימה טובה ושבת שלום.